הניצול לרעה של מערכת המשפט במקרה של אמבש. עורך דין יוסי נקר, עורך דין במשפט דניאל אמבש. כמי שנולד במדינת ישראל וחונך כאן במערכת החינוך, סיפור שואת יהודי אירופה ליווה אותי מגיל מאוד צעיר ועד היום. אירוע השואה טבוע בדנ"א היהודי והישראלי. זהו האירוע המכונן. הנרטיב הישראלי בנוי עליו. יש לא מעט ישראלים, והיו אף יותר בעבר, שלא היו מוכנים לרכוש מוצרים מגרמניה או לנסוע לגרמניה, משום שלא סלחו לגרמנים על השואה. בעיני רבים זה בלתי נתפס שעם שלם הלך כעיוור אחרי מנהיג קריזמטי שמוביל אותו במשעול הגזענות לאבדון. יש כאלו שסבורים בהתנשאות שאירוע השואה, שבו עדר שלם של אנשים הולך אחרי מנהיג אחד וחושב על קיומה של אמת אחת, הוא דבר ייחודי לעם הגרמני. העיסוק שלי בזמן האחרון בתיק משפחת אמבש מוביל אותי באופן אישי לבקש סליחה בשם כל אלו שהתנשאו וגיחכו בגין אירועים חמורים שקרו במדינה אחרת, מתוך התחושה שאצלנו זה לא יכול לקרות. שואה, עיוות דין, שמירה אנוכית על אינטרסים של ארגונים ומערכות, היא דבר שיכול לקרות לכל עם, לכל תרבות. ולצערנו, זה גם קורה אצל העם היהודי, שרגיל להתנשא על עמים אחרים, שהוא בבחינת העם הנבחר. התיק של דניאל אמבש, שנשלח ל-26 שנים בכלא, ולמעשה אל מותו, תוך פירוק משפחתו, גרימת אובדן חיים של אחת מילדיו, וגרימת נזק נפשי לכל בני המשפחה, מוכיח שכאשר מערכת וארגון מחליטים לצאת כנגד תופעה חדשנית או ייחודית, לא יהיה לה אכפת להקריב חיים ולהמית את הרוח האנושית, ובלבד שהסדרים החברתיים הרגילים יישמרו. בגזר הדין שנתן בית המשפט המחוזי בירושלים נגד דניאל אמבש, סוכמה כל המהות של מסכת הרדיפה אחרי משפחת אמבש. וכך כתב בית המשפט המחוזי בסוף גזר דינו: חברה מתוקנת אינה יכולה להשלים עם משפחה מתנהלת בסגנון כפי שיצר הנאשם. אפשר להבין את הפחד הקמאי של כל חברה מפני צורות משפחתיות חדשות ולא מקובלות. אבל העקרונות החברתיים הרגילים והמקובלים לא יכולים בחברה המתיימרת להיות דמוקרטית ופלורליסטית להביא לרמיסה של זכויות הפרט, תוך הקביעה מה האופן שבו הפרט ינהל את חייו. בתי המשפט הכי עליונים בישראל נהגו באופן פטרוני ומתנשא כלפי נשותיו של דניאל אמבש, והחליטו עבורן שהן נאנסו על ידי דניאל אמבש, בעוד שאותן נשים זועקות במשך שנים שהן לא נאנסו. יתרה מזאת, אותן נשים אינטליגנטיות, חכמות, יצירתיות, שמעולם אף גורם טיפולי לא קבע כי הן סובלות מבעיה נפשית כלשהי, זועקות מזה שנים שהן לא נאנסו ושהן לא נפגעו. איך יכול אדם כלשהו לקבוע לאדם אחר אם הוא נפגע, כאשר אותו אדם אומר לא נפגעתי? אין שורה כתובה מחומר החקירה, מהפרוטוקולים של בית המשפט, מפסקי הדין, שבה לא ניתן לראות את גודל העוול והרמייה. העיוות זועק לשמיים. איננו מדברים רק על העובדה שהמשטרה בישראל ערכה בפרשה חקירה דורסנית אלימה, אותה אפשר לראות בסרטי וידאו. איננו מדברים על העובדה שארבע נשים שסרבו לשתף פעולה עם המשטרה נעצרו למשך שנה שלמה באשמות שווא מופרכות שהמדינה אחר כך ביטלה אותן. איננו מדברים על העובדה שהמדינה הפכה את אחת הנשים לעדת מדינה כי הבטיחה לה שאם תעיד נגד דניאל אמבש היא תקבל את הבת שלה שהוצאה ממנה. ואנחנו מדברים על אישה שביצעה עבירות פליליות חמורות בלא ידיעת דניאל אמבש, וכאשר הדבר נודע לדניאל אמבש הוא ביקש לסלק אותה ולהתגרש ממנה. איננו מדברים רק על האיומים כנגד ילדים קטינים והאשמתם במעשי אונס אם הם עצמם לא יעידו נגד אביהם. אלא שאנחנו מדברים גם על עיוות הדין המשווע שנעשה על ידי שופט בית המשפט העליון שואם, אשר הרשיע דניאל אמבש בסעיף העבדות היחסית חדש למשפט הישראלי, תוך שהוא מעוות את כוונת המחוקק. לא קל לעורך דין שנמצא תחת החרב של כללי האתיקה ולשכת עורכי הדין, שיכולים לשלול את רישיונו כל רגע, לבוא ולהגיד או לצאת חוצץ נגד שופט בית משפט עליון באמירה של עיוות הדין. אבל כאשר שופט בית משפט עליון בא ואומר, אני החלטתי לפרש את החוק כי הלכתי ובדקתי את כוונת המחוקק כפי שהיא משתקפת בפרוטוקולים של ועדת הכנסת שהכינה את החוק, ואילו כאשר אנחנו הלכנו ובדקנו את אותם פרוטוקולים ומצאנו שכל מה שהשופט אומר על מה שקרה בוועדת הכנסת קרה בדיוק ההפך, נדגיש, ועדת הכנסת שחוקקה את סעיף העבדות לא התכוונה, ואמרה זאת במפורש, שסעיף העבדות לא יחול על יחסים בין בעל ואשתו. אז איך למען השם בא שופט קובע ומפרש בניגוד למה שאותה ועדה התכוונה, ועוד אומר, אני מסתמך על אותה ועדה? לא נבין את האבסורד. כאשר הגשנו עכשיו בקשה למשפט חוזר בתיק של דניאל אמבש, הראינו אחד לאחד את הדרך השקרית והנחלולית, שבה גייסה משטרת ישראל עדים להעיד נגד דניאל אמבש, חלק מילדיו וילדי בנות זוגו, ובעיקר את אחת מנשותיו, אשר ממנה הרווחה לקחה את הילדה ממש עם המעצר. לאורך כל חקירותיה הראשוניות, דווקא אחת מנשותיו של דניאל אמבש בגרסה, לפיה היא לא נפגעה על ידו. היא אוהבת אותו, ומיטיב איתה והיא לעולם לא תוותר עליו. השוטרים בפירוש מאיימים עליה. צוחקים על דניאל אמבש, אומרים לה שהוא מכוער, שהוא לעולם לא יצא מהכלא, שאין יותר משפחת אמבש ושכדאי לה מאוד לשתף פעולה ולמסור מידע מפליל על דניאל,
כי אם לא תעשה כן, לעולם לא תוכל לגדל את ילדתה. השוטרים לא שולחים רמזים, הם בפירוש אומרים לה, תמסרי גרסה נגד דניאל ואת תקבלי את הילדה שלך. צריך לזכור שהמעצר היה מתואם עם הרווחה. המשטרה והרווחה פעלו שכם אל שכם, והכי מצחיק שבעוד אותה מי שהפכה להיות עדת מדינה, הייתה היחידה מבין אנשים שנגדה היו ראיות חזקות על התעללות בילדים ללא ידיעת דניאל, כבר בימים הראשונים לאחר המעצר, ועוד טרם התמונה התחילה להתבהר, כבר הודיעה הרווחה לשופט בית המשפט לנוער, כי החליטה שהבת של עדת המדינה, שהיא האישה החמישית של דניאל אמבש, תוחזר לאימא שלה. אפילו השופט, נשיא בית משפט שלום, לא הבין את ההתנהלות של הרווחה, שכבר מודיעה שבכוונתה להחזיר ילדה לאישה שנגדה היו ראיות על התעללות בילדים. חוסר ההיגיון של התנהלות הרווחה מראה שלנגד הרווחה והמשטרה הייתה מטרה להרוס את משפחת אמבש בכל מחיר. צריך להבין שהמשטרה הזינה למשפחת אמבש במשך כשלוש שנים, ולמרות האזנות הסתר לכל הטלפונים של נשות אמבש, לדניאל אמבש ולילדים, שום דבר מהאזנות הסתר לא העלה ולו בדל ראיה אחת לעבירות פליליות. אנחנו אומרים את זה כי אנחנו מכירים את החומר. ובכל זאת, משום מקום, באופן בלתי מובן, קבע השופט שואם, השופט היחיד שכתב את פסק הדין של בית המשפט העליון, כאשר אף אחד מהשופטים האחרים לא טרח להראות שהוא עצמו לבדו בדק את הראיות, כתב שיש בהאזנות הסתר כדי לתמוך באשמה. עוד אבסורד. הסנגורים של דניאל ביקשו לקיים הליך שנקרא בישראל משפט זוטה, שבו אמור להחליט בית המשפט אם לקבל את ההודעות של הנאשמים שנקבו במשטרה. בטרם משפט הזוטה, בא התובע ומגחך על הסנגוריה באומרו, מה אתם מנהלים משפט זוטה, שהרי הנאשמים לא הודו בדבר? ולמרות שהתובע עצמו הכריז בריש גלי שאין הודעה של דניאל אמבש במעשים המיוחסים לו, מחליט השופט שואם, בניגוד לעמדת התובע, שיש הודעה של דניאל במעשים. הוא שאמרנו, בכל משפט מהמסמכים שכתבו בתי המשפט, שם תניח את העת באופן אקראי, תראה את עיוות הדין. עוד דוגמה. במשפט הישראלי ידוע הכלל שאין אישה כשרה להעיד נגד בעלה, אלא בסוגי עבירות מסוימות שמפורטות בחוק. עבירת העבדות היא אינה עבירה שמפורטת בחוק, ולכן אישה אינה כשרה להעיד נגד בעלה בכל הקשור לעבירת העבדות. זה החוק. האם החוק עניין את בית המשפט? ברור שלא. השופטים עשו פליק-פלק משפטי, לוליינות אקרובטית על מנת להשאיר את דניאל אמבש מאחורי סורג ובריח. אני לא יודע אם מערכת המשפט תמצא מספיק אומץ כדי להודות בטעות שלה. אחרי הכל, אנחנו עוסקים באנשים עם אגו. אף אחד לא רוצה להודות שהוא טעה, זו תכונה אנושית. אבל אני כן יודע שיבוא זמן בעתיד, והוא לא רחוק, כשמלומדים בעולם, היסטוריונים, סטודנטים, יחקרו לעומק את הפרשה, והצדק יצא לאור. אני מקווה שדניאל אמבש יזכה בחופש שלו בזמן הקרוב. אני מעדיף את זה במקום שיהפוך לסמל היסטורי על אטימות מערכת משפט ורווחה, הרוצה לשמור על הסדרים הרגילים בחברה בדיוק כמו שהתבטא בית המשפט המחוזי בגזר הדין, כפי שפתחתי לעיל. הרוע, האטימות והיכולת לקרבן את זולתך תוך מעשים בלתי אנושיים הוא לא נחלה של גרמניה הנאצית. הרוע טמון בכל אחד ואחד מאיתנו. שום חברה אינה חסינה מפני מעשה זוועה. זריקתו של אדם חף מפשע לכותלי הכלא לתקופה ארוכה, גם אם בחסות של בית משפט דמוקרטי, לכאורה במדינה דמוקרטית, לכאורה ללא משפט צדק, ללא הגינות, משתווה בעיניי לשליחת אנשים בשרירות לב, בגזענות, ברוע, רוע והתנשאות, לתאי גזים.